שבוע טוב, אנחנו רוצים להשלים את הדף של שבת. אמרה דנה בשאלה, איך יש מושג של בור של שותפים? אם הם מינו שליח ואמרו לו ללכת לחפור בור, הרי לכאורה אין שליח את דבר עבירה. מכיוון שאין שליח את דבר עבירה, אז ממילא, כי הרי דברי הרב ודברי התלמיד, דברי מי שומעים, אומר רש"י, אז ממילא האחריות מוטלת עליו, ולא על השותפים ששלחו אותו. בקיצור, נשאלת השאלה, אבל על איזה עבירה זה מדובר כאן. האם מדובר באיסור דאורייתא או איסור דרבנן? ברש"י כתב שיש איסור לקלקל את רשות הרבים. ככה רש"י כותב בדף נ"ג. לכאורה משמע שזה רק איסור דרבנן, ככה משנה למלך הבין בדעת רש"י. לכאורה, התשובה הכי פשוטה, שיש איסור דאורייתא לחפור בור, בגלל לפני עיוור לא תיתן מכשול, כך כותב המשך חוכמה. הנודע ביהודה כותב, שכמו שיש איסור להזיק בידיים, כך יש איסור להעמיד תקלה. וזה על פניו דבר לא כל כך מובן, כי הרי אתה לא ממש מעמיד תקלה. אתה לא ממש מזיק. להזיק בידיים אתה מזיק, אבל כאן מי אומר שיהיה זה? לכאורה הדברים של הנודע ביהודה פחות ברורים. ויש כאלה שרצו לומר, מלכתחילה הוא רצה לומר, שמי שחופר בור או מעמיד תקלה, עובר על לא תשים דמים בביתך. שזה לכאורה דין בהלכות מעקה. ומזה הוא כנראה רוצה לומר ולהרחיב ש... לא עולה על הדעת שדין מעקה הוא רק דין בבית, הוא רק דין לשים גג על הבית. אז לכן הוא אומר שמכאן אפשר ללמוד גם מזה. זה קצת פחות מובן, שהרי הגמרא אפילו רצתה להגיד שאולי זה רק דין בבית ולא מעבר לזה. אוקיי. עכשיו, יש כמה וכמה שאלות מעניינות שנובעות מהתפיסה הזאת, של עבירה. מה יהיה עם השליח שאותו הם מבקשים למנות לעשות את לחפור את הבור, הוא יהיה גוי? אומר הרשב"ר, לכאורה דברי הרב ודברי התלמיד, דברי מי שומעים, זאת סברה ששייכת ביהודי שצווה לא לחפור בור ברשות הרבים. אבל האם זה כל כך פשוט שהגוי צווה בדבר הזה? זה לכאורה יהיה תלוי בשאלה האם האיסור הוא באמת איסור של להזיק, כמו שיש איסור להזיק, כמו שהנודע ביהודה אמר, אז ודאי שגם לגוי יש איסור להזיק, אז ממילא גם הסברה הזאת שייכת אליו. אבל אם נאמר שזה איסור שלפני עיוור לא תיתן מכשול, אז לא בטוח בכלל שיש כזה דבר. לכן שואל הרשב"א, מכיוון שהסברה הזאת שייכת רק ביהודי, אז ממילא גוי לא מצווה, אז למה הגמרא לא העמידה שמדובר בשליח גוי? אומר הרשב"א, כן, הדין הוא שאין שליחות לגוי, ולכן גוי לא יכול בכלל להיות שליח עבור ישראל. אז ממילא, מתחילה האוקימתא הזאת לא באה בחשבון, כלומר, אי אפשר למנות שליח גוי, ולכן הגוי אף פעם לא תהיה בלי אין שליח את דבר עבירה, המעשה של הגוי הוא לא ייוחס אליהם. אבל רש"י באמת חולק על זה. רש"י אומר שהדין שאין שליחות לגוי הוא לכולה. אבל לחומרה יש שליחות לגוי, אז אם כן לכאורה כאן. או שתוספות אומר שאין שליחות לגוי, זה רק לקניינים, שגוי לא יכול לקנות, אבל בדברים אחרים, נניח איסור הקפת ראש, יש שליחות לגוי. אז לכאורה, תחזור השאלה, למה לא העמדנו שמדובר כאן בגוי? הנתיבות אומר שתרץ יסוד, שכשהשליח לא מחויב בדבר, יש שליחות לדבר. השורה התחתונה של דברי האחרונים שאומרים שברמה העקרונית, מה שאנחנו אומרים שתיאורטית יכול להיות שליחות לגוי, זה נכון, אבל זה לא במקום שבו האיסור הוא במעשה. במקום שבו האיסור הוא במעשה, לא בפעולה שהתוצאה שלה היא אסורה.
אלא עצם המעשה הוא אסור, ודאי שבדברים האלה אין שליחות לגוי, לא לכולה ולא לחומרה. שלום, שלום.